לאיזה מקום את יותר קוראת בית? ברור של הארץ, וברור של טבריה. בטבריה זה סוג של רוגע שאי אפשר להסביר אותו בכלל. זה חזרה למקורות, זה לעשות שוק, ללכת לכנרת. מפריע לך שעכשיו מתעניינים בך לא בגלל דברים שאת עושה, אלא בגלל הבחור שאת יוצאת איתו? זה מפריע לי שהחשיבות בכלל בארץ לכל דבר שהוא קשור לחיים פרטיים, החשיבות הגדולה שיש לזה קצת מעצבנת. זה לפעמים יותר כיף לך כשאת נמצאת ב-LA ואז יש פרופורציות? שמי, כולם, אתה יודעת, כל השחקנים בארץ שמגיעים ל-LA בהתחלה נורא נהנים מזה שלא מפריעים להם, ואחר כך מרגישים נורא כשהפפראצי דורכים להם על הרגל כי רוצים לצלם את פריס הילטון. עוד. מפריע לך חוסר הפרגון בארץ? ברור, כן. מפריע לי שאנשים, איך שאתה מספר להם שאתה עושה תפקיד, הם שואלים אותך אם אתה גופה. זה מפריע, כן, זה מפריע. לא היה מפריע לך אם היית אומרת, כן, קיבלתי עבודה, וגידו לי, מה את עושה? אתה עוזרת של המנחה? תגידי, למה? זה מפריע, כן. אז זה מעצבן לך שכל פעם מחדש מזכירים לך את השאלות האלה, אם זה כן סיליקון או לא סיליקון? היום פחות מפריע לי, אבל זה עדיין, כן. זה טבעי. כן, מה לעשות? מה לא רואים? מי שלא יודע להבחין, באמת, שילך קצת, יסתובב בעולם, יקרא קצת עיתונים, כי באלי מקילומטר אנשים יודעים אם זה טבעי או לא טבעי, באמת. את לא יכולה לעשות? אני רואה. כמה, נו. אבל אני רואה מקרוב עכשיו. אבל כן, טוב, אם מרימים לך את הפושאפ ככה עד לסנטר, אז זה נראה לא טבעי. תמיד אני חושבת על אבא שלי שאני מדברת על דברים, זה נורא. אוי, לא. זה נורא, לא לחשוב. מתי את חוזרת עוד פעם? בעזרת השם בקרוב, בעזרת השם עוד חודש וחצי, אלא אם כן יהיה משהו אחר. יחד עם אוליביה מרטינז? די, נו, אני לא אדבר איתך על זה, די. אני יודעת שאת הבן אדם הכי קרוב לשרי. נכון. היא מספרת לך הכל. נכון. אז כבר התקשרו אליך מכל מיני מגזינים מחול. זה נכון. כדי לבדוק אם היא באמת עם אוליביה? הם ניסו לשאול. פשוט אמרתי להם, ביתי מאושרת, ובזה נגמר הסיפור.